המרכז הקוסמטי, האסתטיקה סאנבודי, נועד לתת שירותים לאנשים שיודעים להעריך איכות. אם זה מדובר על מכונות שיזוף, שאנחנו מייבאים בעצמנו ומחזיקים את הציוד שיזוף הכי משוכלל שקיים היום בעולם, ואם זה מכשירים להצרות היקפים, מכשירים להסרות שיער, מכשירים לייצור קולוגן, הצרת העור, טיפולי פנים. כל פעם שבאים יש דברים חדשים שמגיעים, אם זה מכשור שכל פעם משתנה ומתחדש, ואם זה ביגוד או לבני נשים או כל מיני דברים של הקוסמטיקה. הכוח אדם שלנו זה כוח אדם קבוע, שכמעט ולא מתחלף. בן אדם מתחיל טיפול, הוא יודע שהוא ימשיך את הטיפול גם בעוד חודשיים וגם בעוד שנה עם אותה מטפלת. אצלנו זה כמו בוטיק. אתה מתחיל טיפול אצל מטפלת מסוימת, ואתה יודע שהיא תפגוש אותך לאורך כל הטיפול ותהיה אחראית לתוצאות. אנחנו עושים הצרת היקפים, שזה מתאים לנשים אחרי לידות, מי שמלאה, מי שטיפה רוצה להוריד מהאזור הזה או מהאזור הזה. יש לנו שיזוף בהתזה. המומחיות שלנו היא להתאים את גוון השיזוף לסוג העור של האדם שעומד מולנו, לפי הצרכים שלו. יש לנו מכשיר להסרת שיער שנקרא 4MP. הוא מכשיר הכי חדיש שקיים היום בשוק. הוא מתאים לכל סוגי העור והשיער. יש לנו רופאה שמתמחה באסתטיקה, עושה את זריקות הבוטוקס, גם חומרי מילוי מאזורי השפתיים לשפתיים, לקמטוטים קטנים. אנחנו מייבאים קרמים שמאיצים את השיזוף של Art of Sun, חברה גרמנית, קרמים למיטות שיזוף, שמורחים אותם לפני השיזוף בעצם, הם גורמים למלנין, להורמון הצבע לצאת מהר יותר ושומרים עליו שישאר לטווח ארוך יותר. מדי שבוע אני נפגשת עם יבואנים שמאוד אוהבים את המקום שלנו ורוצים להציג פה את הבגדים שלהם. ואותו דבר לגבי תיקים או לבני נשים, סחורה שמשתנה מדי שבוע, שזה משהו כיף לכל הלקוחות כל פעם לבוא ולראות משהו חדש, לראות שזה קיים. כל לקוח שביקר אצלנו ומבקר אצלנו דואג להמליץ לחברים שלו ולמכרים שלו על סמך החוויה החיובית שהוא עבר. זה כמו מסיבה אחת גדולה שהקהל בה קבוע.